טבלה מעניינת ומשמעותית, כפי שנראה בספר אחד. מילים מעניינות, ירושלים, יום ירושלים, אור תורה, ציון, קבלה, זוהר, ממש מילים שקשורים לירושלים, שעליה נאמר כי מציון תצא תורה, דבר השם ירושלים. הרבה רואים בעניין של ציון תצא תורה, מרמז לקבלה ולעזור. כן, הכותל כמובן שהוא במרכז העניינים, קדושת ירושלים, זה הכותל כמובן. והטבלה, כפי שנראה, מאוד מאוד מעניינת, וגם לימודים חשובים. אם כן, מה אנחנו רואים בטבלה? כן, בטבלה אנחנו רואים את הפגישה הכי טובה, כפי שנראה פה, בין יום, נראים פה יום ירושלים, אותו יוד של יום ירושלים, זה לא מופיע כמשפט אחד, והפגישה הכי טובה, והכל בספר אחד, שזה גם עושה את הטבלה משמעותית, מה גם ש... בשורה 71 אותיות, כלומר בין עוד לעוד 71, והמילה המעניינת ביותר שמגבילה שבין עוד לעוד יש 70 אותיות, זה אור התורה, פשוט לא יאומן, אור התורה, ושבעים, 70 פנים לתורה, גם לא יכול להיות מקרה, והתורה מופיעה בדיוק עם ציון, כי מציון תצא תורה, ציון כתוב שזה יוסף, מרמז גם לסודות התורה, ליסוד, יסוד מופיע פה ממש, יסוד אלוהו קטן, יחד עם ציון, עם ציון לגבות יוסף, שזה היסוד כמובן, הקדושה, ויש אומרים על ירושלים, כמעט היסוד שבה זה המשכן, שיהיה המקדש, ומה שמאוד מעניין, שגם פה מופיעה המילה תשובה, כן, כנראה שקדושת ירושלים צריכה להביא לתשובה, וכשיש תשובה גם יש בן ישי, מעניין מאוד, מופיע פה בן ישי ודוד בן ישי, דוד בן ישי. יחד לזה, אולי המעניין ביותר בטבלה, התאריך מופיע פה, אפשר לראות את התאריך שלפי הזוהר, בעצם מעניין זה תשכ"ו, וזה ערב ששת הימים, כן? שבתו שנקב זין, ולפי הזוהר שמופיע בכל המקומות, שזה באמת יהיה תו שנקב וו, מופיע פה דילוק קטן ביותר של בתו, כי תו שנקב וו, וזה הזמן של בני ישראל, יהיה ירושלים, שלא יאומן, ירושלים, ממש והתאריך הזה, דילוג הכי קטן, בתשכ"ו. וכפי שאמרנו, החשיבות של ירושלים כמציון תורה, זה לא רק תורת, כמובן, התורה שבעל פה, אלא הרבה עניין של קבלה ויסוד. מופיע מעניין פה קבלה, ובהגבלה הזוהר, ששלא יימש את הזוהר בקבלה, ויש לנו את אור תורה בהגבלה, 70 אותיות בין עוד לעוד. מה שמעניין שהאישו גם הופיע משיח דת, משיח של דוד דת תורה, והמעניין ביותר שגם השנה הזאת איך שהוא מופיע בתחתית הטבלה תשע"ז, וגם בא לרמז שאם נזכה נעשה תשובה כמו שצריך, נכיר בקדושת ירושלים, אז יזכה למשיח במהרה בימינו. בכל טבלה מאוד מעניינת, כפי שמענו, רק בספר אחד, ואור התורה שמופיע ממש בהגבלה לירושלים, ומעזור קבלה, ממש הרבה מילים שמופיעות בטבלה, באופן יחסי קטנה, שרק 70 וחמש אותיות בין עוד לעוד. 71 אותיות בעצם, כפי שרואים פה 71, מה שבין עוד לעוד 70,
70 זה גימטרי הסוד כמובן, ו-70 פנים לתורה, 70 מספר מאוד משמעותי כמובן ביסוד ובקבלה, וזו מה שמת ירושלים, כי מציציון תצא תורה דבר ירושלים, דבר השם ירושלים, ונקווה שיביא אותנו באמת כבר לביאת משיח בשנה הזאת, תשע"ז, שנה שכמובן ראויה לביאת משיח במהרה בימינו, אמן.